אוקיי, עכשיו אנחנו נלמד על מעין נושא קטנצ'י כזה שלפעמים צריך אותו, והנושא הזה הוא מה קורה כשיש לי שני טיילים ארוכים, כאילו ארוכים הכוונה עלק אינסופיים, שבכל אחד יש זרם. אוקיי? עכשיו אנחנו נעשה את ה... אנחנו נוכיח את הנוסחה, אבל הנוסחה שנקבל בסוף אפשר להשתמש בה ישירות. אז אתם לא צריכים לעשות את כל התהליך שאני עושה עכשיו, אתם תוכלו ישר להשתמש בנוסחה. אבל לשם ההבנה אני אעשה את התהליך. אם יש לנו שני טיילים, בכל אחד זורם זרם, כל טייל יוצר שדה באזור שנמצא הטייל השני. לדוגמה, הטייל הזה יוצר פה שדה, והטייל הזה יוצר פה שדה. עכשיו אנחנו יודעים מה הנוסחה לשדה שטייל יוצר. יש לנו את הנוסחה. הנוסחה היא... מיו אפס איי חלקי שני פאי אר. אז נגיד באמת שהמרחק פה הוא איזשהו די, או בדרך כלל מסמנים את זה בדי, ועכשיו נחשב את הכוח שפועל ביניהם. איך עושים את זה? נחשב את השדה שהוא יוצר פה במרחק הזה, ואז נחשב את הכוח שפועל עליו לפי ביל עליו, כי אנחנו יודעים שעל טייל שנמצא בשדה פועל כוח, והכוח הוא ביל. אז בואו נעשה את זה. קודם כל, הוא יוצר כאן שדה שהוא מיו אפס I1, כי זה הוא יוצר פה את השדה, I1 חלקי שני פאי די. אז את העוצמת שדה פה יש לי. עכשיו, הוא נמצא בשדה ויש בו זרם I2, אז פועל עליו כוח, והכוח הוא B I L ביל. ה-I אבל שאני שם בביל זה I2 הפעם, כי עליו פועל הכוח, זה לא I1. אז זה B I2 L. לא צריך את הסינוס, כי הסינוס הוא האלפא היא 90, אז הסינוס הוא 1, אבל זה הכוח. ועכשיו מה שאני עושה, אני פשוט מציב את ה-B שמצאתי כאן, כלומר כל הקטע הוא להציב את ה-B בביל. אז מה יצא לנו? מיו 0 I1 I2 L חלקי שני פאי D. מיו אפס, איי איי, אל, חלקי שני פאי די, ולכאורה יש לי פה מיין סתירה, כי אמרתי שהטייל הוא אינסופי, ואז פתאום יש לי פה אל, שזה אורך של טייל. זו הסיבה שבנוסחאון אתם לא תראו את הנוסחה ככה, אלא אתם תראו אותה ככה, F חלקי אל, שווה מיו אפס, איי אחד, איי שתיים, חלקי שני פאי די. עכשיו, מה המשמעות של הנוסחה בצורה הזאת? זה אומר איזה כוח פועל ליחידת אורך. כמה, נגיד המספר הזה יוצא 5, זה אומר שפועל 5 ניוטון למטר של טייל. אז זה הרעיון פה. אבל אם אני יודע את האורך, לפעמים אנחנו יודעים את האורך, כי הטייל לא חייב באמת להיות אינסופי, הוא רק חייב להיות ארוך מאוד ביחס למרחק ביניהם. אז אם האורך של הטיילים הוא 10 מטר והמרחק ביניהם הוא 5 סנטימטר, אז זה כמו טייל אינסופי ואין בעיה לכפול באל ולמצוא ממש את הכוח שפועל. אז הנוסחה הזאת היא בעצם נותנת לנו את הכוח שפועל בין שני טיילים. עכשיו אני רוצה את הכיוון שלו. אז הכיוון מוצאים אותו ככה. קודם כל אנחנו אמרנו הטייל הזה יוצר פה שדה, אז אני צריך את כיוון השדה פה. אז לוקחים את יד ימין, כך שהאגודל בכיוון הזרם, עוטפים את הטייל הזה בכיוון הזרם, ואז אם נסתכל טוב, נראה שהאצבעות פה, כאן הן נכנסות לדף. כלומר, השדה הוא פנימה. עכשיו, אני הולך לכוחות. כוחות עושים עם יד שמאל את הכיוון. אנחנו יודעים ש... יש פה ביל, האצבעות זה הזרם, השדה נכנס לכף היד, ואז הכוח זה האגודל. אז אפשר לראות שהכוח פה הוא למעלה. עכשיו, אני אפילו לא צריך לחשב, לעשות את אותו תהליך עליו כדי לדעת את הכוח עליו. אני מיד יודע שהכוח עליו יהיה לפה, כי זה נובע מהחוק השלישי של ניוטון. אם הוא מושך אותו, אז הכוח שהוא יפעיל עליו גם יהיה כוח משיכה. אז עכשיו אנחנו יכולים בעצם לסכם את הנושא הזה. גודל הכוח שפועל ביניהם הוא זה,
והכיוון, אני יכול מיידית לעשות אותו. אני לא צריך לעשות את כל התהליך שעשינו עכשיו. אנחנו יכולים מיידית להגיד שאם הזרמים הם באותו כיוון, אז יפעל כוח משיכה. וכמובן שאם הזרמים בכיוון הפוך, אז יפעל כוח דחייה. וזהו. אז כל ההוכחה שעשיתי, שמצאתי את בי, ואז הצבתי בביל, ואז מצאתי את הכוח, ועשיתי שדה כדי למצוא את הכיוון, ואז יד שמאל וכו', לא צריך את כל זה. מותר להשתמש בנוסחה ישירות, אז לא צריך להוכיח אותה, ומותר להשתמש בכלל של הכיוונים ישירות, אז לא צריך גם להוכיח את הכיוון עם יד ימין ויד שמאל וכו'. גודל, כיוון. זה כל הנושא.